להורים. אתם יודעים, כשהייתי ילד, תמיד היו אומרים לי שכל ילד, ולא רק כל ילד, גם כל איש מבוגר, צריך לנסות לעשות מעשה אחד טוב כל יום לפחות. מעניין, מה זה בעצם מעשה טוב? אני לא יודע, גולו, גולו. כן, דודו. שמעת כבר את הביטוי הזה שכל איש צריך לנסות לעשות לפחות פעם ביום מעשה אחד טוב? תמיד זה טוב לעשות מעשים. אז מה זה מעשה טוב, נגיד? למשל, נו. לתת יד לאישה שקשה לה, או לאיש שקשה להם ללכת ברחוב ולעבור את הכביש. או לילד קטן. כן, זה מעשה טוב. מה עוד, למשל, יש לך איזה רעיון? לתת חלב לחתול רעב. לתת חלב לחתול רעב, זה מעשה טוב. מה, נגיד לעזור להורים? לעזור זה בכלל, זה תמיד טוב. נכון. לספר סיפור לגולו, זה גם, אני כל יום עושה מעשה טוב, אתה רואה? אבל זה מזכיר לי סיפור ששמעתי מאיש אחד, אולי שמעת את השם שלו, קוראים לו יהודה אטלס. בטח, קראתי אפילו את הספרים שהוא כתב. את הילד הזה הוא אני, נכון? וגם הילד. וגם הילד הזה הוא אני, נכון. אז הוא סיפר לי סיפור שהוא דווקא, הוא נחמד, ויש בו גם מוסר השכל למבוגרים. מה? תכף תשמע, אני אספר לילדים, גם אתה יכול להקשיב. מצידי שהוא יקשיב גם, אכפת לי. מה? זה סיפור על ילדה בשם דליה. לסיפור קוראים דליה והמדליה. נכון. דליה הייתה ילדה שגרה בעיר אחת, והיא הייתה ילדה שרק אהבה לעזור לאנשים. לא רק לאנשים, גם לחיות. לזרים, בבית ספר, לילדים. כל היום הייתה רק נותנת. רק עוזרת, רק תומכת, רק שיבקשו ממנה משהו והיא כבר מוכנה לתת. הייתה, כמו שאמרת, הייתה מגישה חלב לכל חטלטול שראתה. כשילדים בבית ספר התקשו בלימודים, היא נשארה איתם אחרי שעות הלימודים. כשהיא ראתה אישה זקנה הולכת ברחוב עם שני סלים, מיד קפצה ועזרה לה לסחוב את הסלים. יפה מאוד. אין מה לדבר על זה שבבית היא עזרה להורים, היא עזרה לאחותה הקטנה, היא הייתה פשוט ילדה יותר מדי טובה. וכשרצו להגיד לה תודה, היא הייתה אומרת, לא, לא צריך להגיד לי תודה. מספיק לי שאני עוזרת לאחרים. אני אוהבת לעזור, אני אוהבת לתת. ישבו כל ראשי העיר ואמרו, דליה, ילדה נפלאה. מוכרחים באיזושהי דרך להביע לה את רחשי תודתנו. אז היא לא הייתה יותר מדי טובה, היא הייתה טובה מאוד, זה בסדר, דודו. נכון, היא הייתה טובה מאוד, אבל לך תמצא הרבה אנשים כאלה היום, אה? אני לא יודע. אין הרבה כאלה. בכל אופן, ראשי העיר אמרו, איך נביע לה את תודתנו? הרי זאת ילדה שלא רוצה לקבל כלום. ואז החליטו כך. אמרו, כיוון שהיא לא רוצה לקבל כסף כמובן, ולא מתנות, וגם תודות, סתם היא נבוכה כשמודיעים לה. בוא ניתן לה מדליות. מדליה על כל מעשה טוב. מה זה מדליה מטבע? לא, אתה לא יודע מה זה מדליה? אני שמעתי על זה. אוי, זה גולו, מאיפה הבאתי אותך? מדליה, כל ילד יודע מה זה מדליה, נכון ילדים? זה כזה שרשרת עם מטבע פה? כן, שמים כאן. מה היא צריכה את זה? ככה, כי היא לא רצה לקבל שום דבר אחר. אז זה מטבעות כאלה שנוצצות וגם ככה מרשרשות על החזה או איפה ששמים אותם, אפשר להדביק אותם על כל הגוף. כן, אז הלכו ונתנו לה על כל מעשה טוב שעשתה מדליה. וכיוון שדליה עשתה בכל יום הרבה מעשים טובים, שמו לה מדליה ועוד מדליה ועוד מדליה ועוד מדליה ולאחר מספר ימים, מספר שבועות, כבר היה מחוסה כמעט כל גופה במדליות. תשמע, יום אחד דליה יצאה עם כל החברים מהכיתה לטיול ביער, כן. הסמוך לעיר. כן. שיחקו, וכמובן שדליה בישלה לילדים, וסחבה את הצידניות לילדים, ועזרה להם לקושש עצים למדורה. קצת מגזימה. מגזימה, אבל היא הייתה ילדה נהדרת. באמת, ילדה נהדרת. והיו לה הרבה מדליות בגלל שהיא הייתה נהדרת. היה לה כבד. כן. ולפתע, גולו! מה? מה? פתאום הופיע זאב. וואו. כן. ו? ו. כל הילדים ברחו לכל הכיוונים, והסתתרו מאחורי העצים, ומאחורי השיחים, והתחבאו מהזאב, וגם דליה רצה, והתחבאה מאחורי שיח.
כולם ישבו בשקט. וואו. ואז הם לא שמע אותם. אבל דליה, היו לה הרבה מדליות. אוי ואבוי. היא התחילה לזוז, והמדליות התחילו לעשות שקשקשקשקשקש כל מיני רעשים. והזאב שמע דווקא את הילדה הטובה הזאת, והלך אליה, ו... לא, דודו! מה לעשות? זה הסיפור שסיפר לי יהודה אטלס, אני לא המצאתי את זה. אבל הוא אמר לי בסוף עוד משהו נורא יפה. וזה גם להורים בבית, וגם לילדים שיבינו, וגם לגול. רגע, רגע, רק שנייה, דודו, הוא בלע אותה חי? לא חשוב מה הוא עשה לה, אבל בוא לא ניכנס לפרטים, כי ילדים צריכים לישון. רק בוא נגיד שדליה מאוד סבלה מזה שהיו לה כל כך הרבה מדליות, ועל זה המוסר השכל שאני רוצה לדבר עם ההורים. רגע, תן לי לדבר עם ההורים. בסדר. יש אנשים שעושים מעשים יפים, עושים דברים טובים, ובאמת יפה שהם עושים אותם. אבל לפעמים שנותנים להם מדליות על המעשים הטובים האלה, כשעושים סביב המעשים הטובים האלה יותר מדי רעש, זה מסוכן. מפני שבעיר הזאת, ההיא, איפה שדליה גרה, יש הרבה זאבים שלא כל כך מוצא חן ביניהם שיש אנשים שעושים יותר מדי רעש, אפילו עם המעשים היפים שעשו. אם הבנתם את הסיפור, הורים, תסבירו לילדים. וגולו! זה קשה לך להבין את הסיפור. אני קצת התבלבלתי, כי עכשיו אני לא יודע כמה מעשים טובים מותר לי לעשות וכמה לא, כי אני פוחד מזאבים. לא, אין לך מה לפחד. תעשה מעשים טובים ושכל ילד יעשה מעשים טובים. ואם ירצו להגיד לך תודה, תקבל את התודה. אבל אסור להתהלל ביותר מדי דברים יפים שעשית, כי אנשים קנאים יכולים לבוא ולנסות לטרוף אותך. אני צריך להיות ערני. בשביל להבין סיפורים כאלה צריך להיות ערני יותר. אבל עכשיו אתה צריך לישון. אולי תשתה לך איזה כוס שוקו לפני השינה? כבר שתיתי, דודו. אה, כן? צחצחתי שיניים. שתית שוקו, ועכשיו לישון. לילה טוב, גולו. ובוא נגיד לילה טוב לכל הילדים. לילה טוב לכולכם, ילדו דה. תמשיכו לעשות מעשים טובים, רק תיזהרו מזאבים. לילה טוב. לילה טוב, דודו. ביי. אני באמת עייפה.